היא פרצה לחיינו כשהייתה בת 15, נולדה וגדלה בתל אביב, ביתם של מנחם ואלה, כי ילדה מאוד אהבה לשיר ולרקוד, והייתה חלק מלהקת הנוער השכנים של צ'יץ'. הפרסום הגדול הגיע כשכחבה בסדרה רמת אביב ג', ומאז היא לא הפסיקה להנחות תוכניות, כסים, משחק בסדרות, סרטים, מחזות זמר. השנה היא תופיעה בפעם התשיעית בפסטיגל, והקורונה הובילה אותה לפתוח ערוץ יוטיוב מאוד מוצלח משלה. היא נשואה לשחקן והמנחה גיא זוארץ, ויש להם שלושה ילדים. ערב טוב, יעל בר זוהר. ערב טוב. אני לא חושבת שאי פעם קראתי לך יעל בר זוהר. זה אולי רק שאנחנו נפגשות על סטי. רציתי להגיד לך ערב טוב, עדן מנשה. נכון, שאצלך אני רשומה ככה. כן. וואו, כבר. עוד לפני שהתחתנתם. נכון. שממש רק נפגשנו, עודד הכיר בינינו, לקחת מספר או משהו וכתבת עדן מנשה. מביאה, אני כל כך אוהבת אותך, אני מסתכלת עלייך, את מתחילה להנחות ואני מתחילה לבכות, איזה דבר. מה יהיה? זה טמטום. מה יהיה? לא, זה מאהבה. זה אהבה, זה אהבה גדולה בינינו. אבל אנחנו לא נדבר עלינו, לא נדבר עלייך. בואי נדבר דווקא קצת על הילדות. לפני הפרסום, לפני, הכל התחיל כל כך מוגדר, אבל מה את זוכרת דווקא לפני? ילדות רגילה, ילדות... יאלי, לא מה אני יודעת, מה הציפים? אל תיידין, לא, הכל טוב, אני זוכר, היה מקסים. משפחה הכי, את יודעת, כאילו משפחה רגילה כזו, הכל פשוט, אמא שלי הייתה אחות בבית חולים, במחלקת ילדים, אז היא בעיקר הייתה בעבודה, כאילו אני ממש זוכרת אותה, אחר כך היא גם ניהלה את המחלקה, זה כזה, ואבא שהיה מורה, לחינוך גופני, ואני ואחותי. כלום, אין... שום דבר, לא משהו הכי פשוט. ואז הלכת עם איזה חברה שהלכה לאיזה אודישן, וראו אותה, זה כאילו, אחי, אתה חברה מעצבנת. כאילו, היא באה להיבחן, ובעצם אומרים, היי, היי, בואי את. כן, אבל היא לדעתי גם אפילו בכלל לא... לא יודעת איך הגענו לשם, זה לא שהיא נורא נורא רצתה ו... בטח האמא שלה רצתה או משהו, לא יודעת. לא, ממש לא. אני אומרת לך, זה כאילו היה, את יודעת, אנחנו אומרים שאין מקרה, אבל פשוט... אין לי מושג איך הגעתי לסיטואציה, אבל זה היה. ואיך המשפחה, זאת אומרת, הם אהבו את זה, תמכו בזה? זה היה מאוד תמים, זה לא העולם של היום. באמת, זה כאילו לנסות שאנשים יבינו מה היה אז, זה קצת, זה היה היום קשה לתפוס את זה, אבל זה היה ממש פעם בקה לפרסומות, ופרסומות בטלוויזיה פעם היו עם ילדים, וזה היה כזה כמו חוג. וזה היה בשבילי כל פעם איזה אתגרים קטנים כאלה. אני הולכת לאודישן, ומבקשים אני לעשות משהו, והאם אני אצליח, והאם אני אעבור אותו. וזה היה בלי, את יודעת, איזה רצון גדול של לא לפרוץ ולא להיות... לא חלמת כל החיים להיות... לא, נגיד את בתור ילדה, אני יודעת שאת אמרת שאת רוצה להיות שחקנית. נכון. והיה ברור לכל מי שהכיר אותך מהילדות שאת תהיי שחקנית. לא הייתי שחקנית. את כן, את... לא, בסדר, בעולם הזה. ולך לא היה את זה? לא את החלום הזה? לא, אהבתי את הבמה מאוד. אהבתי לרקוד, ואהבתי, הייתי בלהקת נוער, ואהבתי את הבמה, אבל זה היה מלאהוב את העשייה, את ההופעה. לא לרצות להיות מפורסם או משהו. לא ידעתי שזה קיים בכלל, זו בכלל לא הייתה אופציה. באמת. אבל את אומרת, זה עולם תמים, זה לא היה עולם תמים. את היית תמימה בתוך העולם הזה. העולם הזה לא היה תמים אף פעם, הוא היה עולם קשה. ואני חושבת שגם בתור ילדה עברת שם חוויות שהן לא פשוטות לילדה. אני חושבת שמה שהיה לא פשוט, זה היה הפרסום שבא בהפתעה לנו, כי אנחנו היינו תמימים ולא כיוונו לשם. זה לא כמו שהיום, יש הרבה כוכבות צעירות, שהמשפחה השקיעה כספים, ויש הורים שהם אנשי עסקים, ויש שם איזו מערכת משומנת כזו. אצלנו באמת, תחשבי, אבא מורה, אמא אחות, ואפשרו לילדה לעשות את מה שהיא רצתה, ופתאום זה קרה. אז ההתמודדות שלנו הייתה, שם נתקלתי בקשיים. כי העבודה הייתה כיפית. רוב הזמן הייתי מוקפת באנשים טובים, ועל סטים הייתי תמיד התינוקת של ההפקה, והייתי ילדה טובה, והקושי היה עם הפרסום. אני חושבת שזה היה הדבר. קשה לך. כן. מה היה קשה? זה גם הביא המון דברים טובים, ועצמאות כלכלית, וזה גם משהו שאת יודעת שהולך איתי עד היום, זאת אומרת, זה המקצוע שלי, אז... אבל מה שהיה קשה, אני חושבת, אז ההתנהלות הזאת, פתאום ההתנהלות של... כל העולם מושגים שלך משתנה, נכון? אנחנו נורא רוצים לשמור על הילדים שלנו, אני לפחות, כמה שיותר, ולגונן עליהם, ונכון שהם ישתדלו להיות ילדים כמה שיותר. ואני לא חושפת אותם לתכנים שהם לא מתאימים לילדים. מה זה לתכנים? את בקושי תתן להם לראות טלוויזיה. נכון. יפה. נכון.
אז... זה מאוד לא, לא זה, זה על גבול המוזר. מה זה, אתם אנשי טלוויזיה, אתם עובדים בטלוויזיה? כן, אז מה זה אומר שהילדים שלי צריכים לחיות בתוך מסך טלוויזיה? לא, כל הילדים חיים בתוך מסך טלוויזיה. תראי, הקורונה, אני חושבת, הביאה, אם גם ככה, זה דבר שהורים תמיד צריכים להילחם עם ילדים על מסכים, הקורונה הביאה כזה, לדעתי, הדרדרות. בטח. גם בבתים שממש מבינים שצריך לשמור על טלוויזיה, כי נתת להם שעתיים בשבוע? לא, זה... אני נלחמת בזה, תשמעי, זה מלחמה. מלחמה קשה. אבל זה מלחמה, אני חושבת שהיא חשובה. צריך לדעת, זה בסדר, אבל גם לשים לב לתכנים, לדעת מה הילדים שלנו רואים. אז זה דיסוננס מאוד מצחיק, יש לי עכשיו ערוץ יוטיוב, ופתאום... אז הילד שלי שואל אותי על זה. עכשיו, בעיקרון הוא לא צורך יוטיוב. אבל אני חושבת שכאילו האחריות שלנו כהורים זה באמת לנסות כמה שיותר לשמור עליהם, ובסוף, תמימים. את יודעת. כן, אבל העולם בסוף זה בחוץ, ואז נכון. אתה צריך לעזור להם לבחור נכון, או שהם ידעו כאילו מה מסוכן, איפה לא, איפה זה כן בסדר. את חושבת שזה חלק מהבית ספר, מהאנתרופוסופי, מתוך כל זה שזאת הגישה, זה משהו שנכנס הביתה, או שתמיד היה לך ברור שאת הולכת לשמור על הילדים שלך? עובר. אני חושבת שבגלל שהילדים שלי באמת בבית ספר אנתרופוסופי, יש שם, יש הרבה מודעות לעניין המסכים, ולשמור את הילד כמה שיותר ילד, ולתת לו את הזמן, לפתח את הארגז כלים שלו, גם הרגשיים, אז לוקחים שם מאוד את הזמן, ונחשפתי להמון הרצאות בנושא. אז את יודעת על הנזק. אז זה הרבה משם. ואם עוד שנתיים היה לי בא אליך ואומר לך, אמא? אני שחקן בלב ובנפש, אני רוצה לשחק. תתמכי בו? אם אוריה יבוא אלייך ויגיד לך את זה. תראי, קודם כל טוב, זה משהו נועם, אחר. למשל. כן, אבל זה קצת... קודם כל נועם, בואי, הוא בן 17 וחצי, למה מנגל. הוא שואל אותי? לא, לא שואל אותי. אבל אוריה... תראי, אוריה אין לו את זה, אבל נגיד לאישה, אני יכולה להגיד שיש לו את זה. נכון, יש לו את זה. אז אני לא אוכל לעצור את זה. נכון. יש דברים שאי אפשר לעצור. נכון. לא, אנחנו בכלל לא יכולים לשלוט על הילדים שאנחנו מחנכים אותם, אנחנו משתדלים לתת להם את הכי טוב, ובסוף מה יהיה? אבל תרצי שהם יהיו שם בתחום הזה? לא. איזו שאלה, כאילו. לא, מה זה אני ארצה? אני רוצה שהילדים שלי יהיו מאושרים. בואי נגיד ככה, עכשיו, יש גם דברים טובים בעבודה שלנו, נכון? אני הכרתי את עודד, ואני הכרתי את גיא, וזה העבודה שלנו, וזה צינור, וזה השפעה, ויש המון דברים טובים. אז לא רק... אבל בעיקרון זה מקצוע כל כך לא יציב, לא שמשהו יציב, ולא שהיום העצמאים במדינה חווים יציבות, אבל אז את יודעת, אני עוד מהמקום שלי, שעוד הילדים שלי הם גם עוד קטנים, אז אני כזה לא, אני רוצה שיהיה להם טוב. ברור. זה מה שאני רוצה. איך את מגדירה את עצמך, איזו אימא את? בלי לשון הרע על עצמך, אני לא מרשה לך. כן, נכון, אתמול דיברנו על זה, שלא לשפוט את עצמנו. אני אימא מאוד... חמה, מאוד קרצייה משוגעת. אני כאילו, איזה אימא אני? דאגנית. אני כל הזמן דואגת. לא כאילו, בכללי אני גם טיפוס כזה שאולי דואג יותר מדי, זה לא רק אימא דאגנית, זה שאלי אותי איזה... אני משתדלת להיות האימא הכי טובה שאני יכולה. צריך לשאול אותם, אני ממש משתדלת. את אימא חמה, את אימא אוהבת, את אימא תומכת, את אימא משקיענית, את אימא ששם בשביל הילדים שלה, את רצה איתם לחוגים, כמה חוגים. מקובה של הנהגת. ממש, והכל באמת שהם יהיו מאושרים, זה... את יודעת, מצד אחד יש לך קריירה שהיא עמוסה ומטורפת, ומצד שני את מצליחה למצוא את האיזון הזה בין הבית לבין הבחוץ, זה איזון שאנחנו כל הזמן מחפשות את התפר בתוכו. וואי, זה מה זה חשוב לי. נגיד, בסוף יום יש לנו גם תמיד את הסדר יום, ואחרי ארוחת ערב, ואז יש... כאילו, הסיפור לפני השינה. עכשיו כבר הבנים שלי קוראים לבד, אז הם לא צריכים שאני אקריא להם, אבל ליה עוד מאוד אוהבת שאני מקריאה לה, והיא גם עוד לא יודעת לקרוא. והרגעים האלה, את יודעת שאני... כל כך, זה חשוב לי. אני רואה כמה זה... וואו, זה אקוטי לי מאוד להיות שם. נגיד, לא הייתי יכולה לעבוד, לא הייתי יכולה לחיות עם זה אם הייתי מפספסת את הילדים שלי. נכון, זה באמת. באמת. זה פספוס גדול מדי וואו. אפשר. אנחנו תכף נמשיך. אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו מיד נחזור ונמשיך לדבר. איך 25 שנה היא בתעשייה, ועדיין, כמו תמיד, רלוונטית. כבר חוזרים. Thank you.
חזרתם אליי, אני עדיין כאן עם יעלי. את, אני לא יכולה לקרוא לך יעל, זה כאילו, את לא צריכה לקרוא לי יעל, נכון? את מרביצה לי, נגיד יעל. לא, זה מוזר. נכון, יעל. יעלי 25 שנה בתעשייה, עדיין רלוונטית, עדיין מצליחה לשמור, מה הקסם? וואלה, אני גם לא סופרת שנים, זה תמיד, אני בן אדם כזה שלא... זה מלא זמן. כי כאילו התחלתי בגיל 15, ובעצם מזכירה לי את הגיל שלי. את לא מסתירה את הגיל. לא, לרגע, שכחתי מזה לרגע. לא יודעת, זה החיים, זה נראה לי, זה גם גלים. היו שנים שאת יודעת, הייתי יותר בבית עם הילדים, ולקחתי קצת אחורה, ועכשיו כשהילדים קצת גדלו, אז חזר בי הרצון להיות יותר בעשייה. אבל את מרגישה שהעשייה היא כאילו משהו שמתחדש בתוכך, או שיש רגעים שאתה אומרת, די, יאללה, מציתי את זה, אני רוצה ללכת לתחום אחר. לא, מאוד, אני מרגישה שממש התגעגעתי. היו לי שנים כאלה, במיוחד שהילדים היו קטנים, ואחרי אומס של הרבה שנים, שרק אמרתי, תעזבו אותי, באמת, לא היה לי כוח, את יודעת, באמת, רק רציתי, רגע, חתנתי וילדים, ורציתי שקט. ואז כזה, את יודעת, זה חלק ממי שאני, ואני באדם שאוהב לעבוד, ואני לא בנויה לשבת בבית, כאילו, אני גם לא יודעת לבשל, אז מה אני אעשה כל היום בבית, עדן? אני גם לא, כל מה שאני עושה, אני רק אשבור, אני רק ארוס, אז עדיף שאני אצא מהבית, למען שהבית יישאר שלם, ושאני אעשה משהו מועיל, אני אוהבת לעשות וליצור, ועכשיו אני בתקופה... מאוד של עשייה. כן, שאני... איפה אנחנו נדבר גם על הערוץ יוטיוב? לאחרונה חגגתם בר מצווה, שזה רגע שכאילו אני יודעת כמה חיכית לו וכמה כבר היינו מדברות על זה בהתרגשות הזאת, ואז הגיעה קורונה. תקשיבי, יאלי החליט ללמוד את כל הפרשה. הוא למד את כל הפרשה שלו. די, נו. הוא לא למד עלייה. וואו. שבע עליות. הוא קרא את כל השבע? כן. כל הכבוד לו. והוא התכונן לזה, וזה היה בשבילו, את יודעת, כאילו, הוא היה ממש בעניין, הוא חיכה לזה כל כך, ואז הגיעה הקורונה, וכל פעם התאריך התקרב, וכבר לא ידענו איך אנחנו אמורים לחגוג את זה, כי יש בית כנסת, אין בית כנסת. מותר, אסור. הסבא והסבתא, אפשר יהיה, אי אפשר. וזה, את אומרת, רגע, כל כך מרגש, וחשוב ודרמטי, מה, לא נחגוג אותו, לא נציין אותו בהכי שמחה, אז זה היה מאוד מבלבל. תשמעי, זה היה, אני אומרת לך, עד הרגע האחרון לא ידענו מה אנחנו עושים. בסוף, עלינו לכותל, ככה באמת גם המשפחה המצומצמת, וזה היה מאוד מרגש. ממש, מי שעקב אחריך ברשתות ראה את התמונות, מאוד מרגש זה היה. וגם עשינו בבית, זאת אומרת, בסוף הזמנו ככה, באמת קפסולה משפחתית מאוד מצומצמת, גם לשמור על סבא וסבתא, והרב המקסים שלנו, שלימד את יאלי, הסכים לבוא הביתה, והבאנו ספר תורה הביתה. ועשינו את העלייה בבית. והרגע הזה בכותל? איפה זה היה יותר מרגש, בכותל או בבית? זה, כאילו, לא רוצה לתת ציונים לדברים, אבל בבית הרגשתי ש... פתאום, את יודעת, הצלחתי רגע מהדאגות ומהארגונים להיות ברגע, פתאום היה לי רגע ש... יבבות, ו... זה היה כל כך מרגש, הוא גם כל כך היה בתוך זה. אז הריגוש היה שהוא היה כל כך בעניין? קודם כל מאוד. כאילו, זה ממש היה שלו, והוא עשה דרך וחיכה לזה, והיה שם, והוא היה מדהים. והרגע הזה שהתינוק שלך, כאילו, הוא גם הבכור שלי, אז את יודעת, זה... כאילו, את רואה אותו מתבגר, את רואה אותו גדל, ולוקח אחריות על הדבר הזה, ומשקיע, ואוהב את זה. אז מישהו גם נשמע כמו חמסה עליו בן של החזן. וואי. עכשיו, זה כמובן מה... אבא, ויש לו שמיעה מוזיקלית, והוא שר מדהים, והוא מספר לך את הסיפור, וככה זה הכניס אותו ל... זה היה חלום. מדהים. חבל שזה רק פעם אחת. כן, נכון. נגמר גם מהר. כן. כן, ברור. ואני... הרבה שנים את כזה... היה לך אינסטגרם, אמרת, עזבו, לא, נה. ועד שהבנת שדי שהעולם קצת מתקדם לשם, ולקחת את זה בשתי ידיים, והתחלת להיות פעילה ברשתות, ו... רגע, לפני הרשתות, כי עזבי, יותר מעניין לדבר רגע על הבר מצווה, סליחה. נו, תגידי. לא, אלא אם כן את רוצה, אפשר... לא, ממש לא, הבר מצווה הרבה יותר מעניין אותי. ההזדמנות של הבר מצווה, עשיתי משהו יפה, ונסתם, אני שתף זכי עוד מעט לאוריה, יש בר מצווה, וזה מאוד נחמד. הלכנו על ערכים, את יודעת, ואז כאילו עד, בעצם זה שנת המצווה, ונתנו כל מיני משימות.
עד שהוא הגיע, עד שהוא עלה לתורה. ובין אם זה, עכשיו בקורונה זה קצת יותר מסובך, למרות שהדברים מתחילים להיפתח, אבל נגיד הוא ישב עם הסבתא והיא סיפרה לו על הילדות שלה, זאת אומרת, נגיד על להתחבר לשורשים, יפה. או לעשות כל מיני דברים יפים סביב נתינה. יש המון ארגונים, אבל למשל סחי זה סיירת חסד ייחודית, אז הוא הצטרף מחלקים מזון בכל מיני מקומות בארץ. ואז כאילו ככה, אתה נותן לילד שלך, רותם להזדמנות הזו מעבר לעלייה לתורה, ערכים שחשובים לך, זה היה... וכל בוקר הפתעתי אותו, היה לו כזה, חיכה לו ערך, חברות, משפחתיות. והוא היה צריך, אתם אמרתם לו, מה... לא, אנחנו בחרנו לו. מדהים. כל פעם מה הוא עושה, או עם אמא, או עם סבתא, או עם חבר, או עם עצמו. מדהים. וככה עד התאריך של העלייה לתורה. וככה תכננתם מההתחלה לעשות את זה. כן. מדהים. אז זה ממש נשמע. רעיון מקסים. אתה יוצק לזה תוכן. רגע, ראיתי גם כן כמה ימים אחרי שהעלית תמונה של גיא ושל יאלי מניחים תפילין. כן. איזה רגע, אה? וואי, התגנבתי. יו. לא רציתי אליו, זאת אומרת, אם הוא רואה אותי שאני מצלם את זה, גם הרסתי לו את הרגע, אבל התרגשתי מזה להלאה, וגם היה לי חשוב. את יודעת, לא בשביל משהו, אבל זה כזה, גם במקצוע שלנו, נכון? יש את הדבר הזה, את כבר לא... לא שם, אבל אני זוכרת את ההתחלה של ה... אני מדברת פתוח. בטח. את תחילת החזרה שלכם. כן, חזרה בתשובה. אז, כן, אז כאילו נגיד, אוקיי, כי גם היה לכם את התהליך שלכם, וגם היה את המקום הזה, שגם אם את, יש דברים שמאוד אהבת, עוד פחדת לשתף. בטח, מאוד. יום, מה יגידו, יאללה, לחזרו בתשובה, איך איבדנו אותם, נכון? בטח, שנים רבות היינו תקועים בשלב הזה. נכון, היה, היה. כן, כן, בטח. ואני זוכרת ש... אז למה אני אומרת על התמונה הזו, זה זורק אותי לשם? כי אני לא דתייה, אבל עדיין יש דברים שהם כאילו זה השורשים שלנו, וזה דברים כל כך יפים שיש לנו. ואמרתי, יאללה, יש לי הזדמנות. כאילו אמרתי, יש לי הזדמנות להעלות את זה, כי גם זה מרגש, וזה רגע שאותי ריגש, ואני משתפת בדברים שלי. אמיתיים. ובדברים אמיתיים, אז מה... אז שמחתי. קיבלת חיבוק מאוד גדול על התמונה הזאת. מאוד, גם זה היה מבחינתי לחבק את זה, כאילו חיבקתי את הרגע הזה, זה היה כמו magic moment כזה. ממש. כן, זה היה לי חשוב. לאחרונה את החלטת לעשות שינוי, אני זוכרת שהתחיל האינסטגרם וכולם היו בטירוף על זה, ואת כזה היית לך, מישהו פתח לך, לא עניין אותך, כל הזמן העוקבים עלו ועלו, אבל את בכלל לא התחזקת את זה, עד שהבנת שאוקיי, רגע, שנייה, משהו פה קורה, מה גרם לך לעשות את השינוי הזה? הקורונה גרמה לי להיות יותר בבית, וזה התחיל מלייבים שהייתי צריכה לעשות לתוכנית טלוויזיה, והירחתי ככה כל מיני משתתפים, וזה כמו תוכנית טלוויזיה, את יושבת, וגם לך יש בבית כבר אחד כזה, כן. ואת מעלה בשידור חי, ואת מראיינת, וזה ממש כמו תוכנית לכל דבר. ברור, גם מבחינת רייטינג, יש לך, את ממש מהרבה ערוצים, את הרבה יותר מבחינת רייטינג. זה מדהים. נכון. זה ממש מדהים, וזה גם קהל שלך, ואז יש לך קשר אישי עם הקהל, זאת אומרת, ואת יכולה, זה גם אנשים שאוהבים אותך, זאת אומרת, שמי שעוקב אחריך, אז הוא מעוניין בזה. וככה התאהבתי בזה, זה היה פתאום הייתי הרבה בבית, ושיתפתי, ויש משהו בזה, זה שזה נכון שאתה מכניס את זה לעולם הפרטי שלך, אבל עדיין יש שליטה בדבר. בטח. אנחנו אוהבי שליטה, לא אני אוהבת שליטה, אני מודה, ואתה אומרת, אוקיי, אני יכולה לשתף בדברים אישיים שלי, אבל אני גם יודעת לשים את הגבול. ואני מעלה דברים שבעיניי הם רלוונטיים, אני לא מעלה כל שטות. אבל מעלה גם דברים, אם אני אקח את הערוץ יוטיוב שלך, שאני ממש לא מבינה איך אתם עוד לא רשומים שם. אני אוהבת את ההודעות שלך ושל עודד. אחרי שאנחנו צופים. אחרי שעולים סרטונים. מה, זה מדהים. אין. אבל זה אמיתי, הכל אמיתי. אני יודעת שאמיתי. אנחנו עפים על זה. קודם כל, אני חושבת, את יודעת מה חכי, בואי נראה קטע ואז נדבר על זה. בסדר? בואו נראה. שאלה הבאה, כמה ילדים רציתי לפני שהתחתנו? צריך לכתוב עכשיו, זה? זה היה משחק, לא? מה פתאום אתה כותב? אולי, השאלה הבאה. וואה, למה, מה התשובה? יש לנו 3 ילדים, נכון? כן. את רוצה עוד אחד? אני הייתי, זה נשמע לי, ילדים זה שמחה, ילדים זה ברכה. ילדים זה שמחה. אז את רוצה עוד אחד. ילדים, פשוט הקורונה קצת גמרה כל רצון שהוא למשהו. אז אפשר לסגור? שלא? שכן. אה, אז רוצה? אני זורם. כן? כן. וכמה רצית לפני החתונה? אני רציתי כמו ההורים שלי בטח, כמונו, 3. סבבה. תודה לאל. אז כאילו סגרת את הבאסטה, כי יש לנו 3.
זה מה שאתה אומר. אני אשמח לעוד ילד. זה חמוד, אני חולה עליו. כאילו, תזרי לדרוך, עדן. השיחה הייתה קצת יותר ארוכה. כן? כן. קודם כל, אז מה? נו. וואי. לא, אני מסע הראש שלי, כאילו, באלף מקומות. מה השאלה? מה שרוצים שאני אשאל? אתם רוצים עוד ילדים? מה, אם אנחנו רוצים עוד ילדים? ברור, תמיד רוצים. השאלה, מה אתה עושה עם הרצון? ואמרתי ברצינות, כאילו, אני, יש רצון, תמיד יש רצון, אני הכי אוהבת את הילדים שלי, ואנחנו, מה יש יותר מהילדים שלנו, אבל החיים הם כל כך עמוסים, באמת, שאתה גם צריך להביא ילד וגם, נכון, צריך גם לתכלל בו עדן. בהחלט. לא רק להביא ילד. וכרגע זה מרגיש לי, באמת, הקורונה הזו, את, באופן מעצבן ודי נדיר, כן, שהצופים שלך ידעו את זה, פרחת בקורונה. נכון. עם כל כך הרבה ילדים בבית. באמת, זה פשוט פרחה, ואני שואלת כזה, עדן, איך? כיף, אחלה לי. אני שוקלת לעשות חינוך ביתי, ואני זה... ורגועה! רגועה להזזל. לא, לא תמיד הייתי רגועה. רגועה. לא תמיד, לא תמיד. בסדר. עכשיו, אני בן אדם רגיל, עדן. אני לא כמוך עם 200 ילדים ורק רוצה, ואם את לא מביאה עוד ילד, אז את מביאה חתול או סורגת. או יש תוכנית חדשה בערוץ 20. אז אני באדם רגיל פשוט, אז אני צריכה לעבור את הקורונה, לנשום, להרגיש שיש לי מה לתת. אוי, גזם, זה אני לא יכולה לשמוע אותך אומרת, שיש לך מה לתת? מה? יש לך מלא מה לתת, את כולך לב, זה הבעיה, שאת כל כך לב, שאת מפחדת שלא יהיה לך עוד לב. הלב מתרחב. לא, אני יודעת שהלב מתרחב. תשמעי, מתוך השלושה, שני ילדים הקטנים מאוד רוצים, והיה לי ממש לא בעניין. לא שהם שותפים להחלטה. לא, ברור, סתם, מעניין, למה הוא לא רוצה? אני מבינה אותו, תחשבי, הוא אומר, עוד ילד, זה פחות תשומת לב אליי. תחשבי. לא, זה לא ככה. זה כן ככה. זה לא, זה משפחתיות. נכון, אבל זה גם בסוף, אתה צריך להתחלק ל... לא, אבל זה ברור שזה מרחיב את הלב, וזה עוד... אז... בסדר, יש לך זמן, את הצעירה, את יכולה לחשוב על זה. יש עוד זמן, יש לי עוד המון שנים לחשוב על זה. לא עוד המון, לא עוד המון חיים, לא עוד המון. עוד המון זמן. בסדר. את רוצה עוד, אני יודעת שאת רוצה עוד. אני אגיד לך את האמת, כמובן שהייתה תקופה ארוכה שאמרתי שכחו מזה, אבל יש גם את המציאות, אני בת 44. אני יותר גדולה ממך, נשמה. יש עניין של גיל. בסוף גם השעון כאילו אומרת שלא, זה לא רק... שעון מראה שלוש, מתי הגענו שמונה? שמונה ילדים כבר לא יהיו. לא יהיו, לא יהיו, לא יהיו. לא, לך עוד יהיו, את יכולה להגיע, את יכולה להגיע את שניים. לא, אי אפשר, נשמה, שעון ביולוגי. תאומים הם יבואו לך באחד. הלוואי. אז כן, עודד היום הוא לא מגיע, הוא עובדת מאוחר היום, הוא לא מגיע הביתה. אין. בכל זאת, את גם רגועה, את רגועה. אני לא באמת רגועה. ככל שמתווספים לך ילדים, את רגועה יותר. לא נכון, לא נכון. תשאלי אותם, יגידו לך שאני חוטפת את הג'ננות, ואני מתעצבנת ואני צועקת. ואני חסרת סבלנות. גם אני, את פשוט לא רואה אותי ברגעים האלו, נו מה? זה רגעים כאלו, אני מבטיחה לך, באמת. תשאלי את הילדים שלי, יגידו לך. טוב. בואו נדבר על הקריירה שלך, שיא בקריירה. מה לדעת איך זה השיא בקריירה עד היום? כאילו, אני מנסה לחשוב... אני לא אוהבת לדבר על שיאים בקריירה. אז אני אגיד לך מה, אני אחדד את השאלה. אני מנסה לחשוב מה עוד נשאר לך להגשים? לא, אני אגיד לך שיאים... עשית תיאטרון, עשית משחק, עשית שירה, עשית מחזות זמר. הכל עשית. הנחיות, טקסים, אירועים. הכל עשית. לא, ברוך השם. לא. אבל תחומים, נגעת... בתחום הבידור את נגעת בכל התחומים. יש עוד משהו שלא הגשמת? קודם כל, ברור. יש לי... כאילו, המון רצונות לבוא ולהביא את עצמי ולעסוק במתחנים שאני באמת מחוברת. כי את הרבה פעמים בדרך, אנחנו עושות המון דברים, ועד לפעמים נגיד מתוך ה-100%, אז פה נגיד יש סתם, יש פה 10%, עדן, פה יש אולי נגיד בתוכנית הזו אפילו 90%, אולי אפילו 100%. אז כן, לרצות כאילו להיות ב-100% מתוך ה-100%, להביא את עצמי ולהביא תועלת, ולקום בבוקר, את יודעת, ולאהוב את מה שאני עושה ואני מרגישה שיש לי עוד המון מה לתת שעוד לא נתתי. כאילו, אני לא מרגישה שאני אחרי שיא, ואני גם מעדיפה לחשוב שאני... מעדיפה לחשוב שאני לפני שיאים של הגשמה. אבל ברמה האישית, אני בן אדם שהחיים הם בשבילי הם הדבר המשמעותי. אז השיא, כאילו, אם את אומרת לי מה השיא שלך, אז השיא זה נגיד המשפחה שלי, זה השיא שלי, את מבינה? מה אני אגיד לך, מרי לו, זה שיא, זה שיא, זה להיות... בתפקיד ראשי, בהבימה, בגיל 21, זה מדהים. רק היום אני אפילו יכולה להבין. מה זה היה? מה זה היה.
אבל... בסוף המשפחה זה עשית, רואה למה עושים עוד ילדים? הנה, כי זאת המסקנה המתבקשת. בסוף זאת המסקנה. כל הדיבור על מסורת ועל זה, זה הכל מגיע מגיא. זאת אומרת, גיא הביא את זה איתו כפאקג'. למה זה הכל מגיע מגיא? לא, לא יודעת, אז תגידי את, אני לא, אני מפילה... סליחה, בבקשה, קדימה. אני מתפלאה עליך. בבקשה. לא, מה זה הכל מגיע? זה נכון שגיא הוא בא ממשפחה מסורתית, ולא הייתי, לא הכרתי את הדברים האלה לפני המשפחה של גיא, כי אצלנו זה לא היה, וככה זכיתי להכיר את זה מקרוב ולהתאהב בזה בזכות המשפחה של גיא וגיא, אבל היום זה לגמרי גם שלי, זאת אומרת, זה כבר מבחינתי... חשוב לך. מה זה חשוב לי? והכי בעולם, נגיד סתם בשבת שיש קידוש, ושכולם ביחד סביב השולחן, ואנחנו סוגרים טלפונים בשבת, ו... מדהים שאתם סוגרים טלפונים בשבת. זה היום, אחרי שאתה עושה את זה, אז אתה פתאום מבין איזה כיף זה. כי כל השבוע אנחנו בטירוף עם הטלפונים והעבודה, וכמה שאנחנו יודעים, ואנחנו גם צועקים לילדים שלנו שהפסיקו להיות עם הטלפון, ואנחנו כל היום עם הטלפון. אז היום אני כבר שמחה לקראת, אני אומרת, יש, אני סוגרת את הטלפון, ואני יודעת שעכשיו לא יהיה לי את ההסחת דעת הזו, ואני אהיה עם הילדים שלי, ואני אשחק איתם שש בש, ואני אפסיד להם שש בש, או אינסוף משחקים אחרים. וזה זמן כזה שהוא מוקדש לה, את יודעת, באמת, נטו, ילדים ובית, וזה כיף לי. ואוכל, ואת מבשלת לשבת. אוכל, ואני אוכלת מלא בשבת. וגיא מבשל הכל. וגיא מכין. איזה מזל שיש את גיא. ממש. כן. אני לא יודעת, לא טובה בלבשל. בסדר, טובה באלפי דברים אחרים. אבל אני עושה עוגות. את עושה עוגות מדהימות, די, את כבר מבשלת גם, אני רואה, נתמעלה, אינסטגרם, מתכונים, אני ראיתי פעם ראשונה מתכון, התקשרתי אלייך. לא! אתה המשיח הגיע! זהו, גאולה. הקורונה הגיעה, עדן, לא, המשיח עוד לא הגיע. אבל מאוד חשוב לי, חשוב לי המשפחתיות, וכן, יש דברים חשובים, ו... את יודעת, זה נותן ערך, זה נותן משמעות. תראי, אנחנו בסביבה חילונית, אז כאילו זה לא... אצלנו זה... אבל יש לנו כן את המשפחות גם, וחברים שלנו שהם גם כאילו משפחות מאוד מקסימות ובעניין, אז זה נורא כיף. כיף. כן. אנחנו מחכים לכם ברעננה. די, לרעננה לא נבוא. אמרתם לנו לבוא לרמת השרון, באתי לרמת השרון, הם עברו לרעננה. גיא אמר לי, תשכחי מזה לרעננה, אני לא עובר. לא, רעננה. טוב, אנחנו נדבר על זה אחר כך. לא, מה זה משנה? איפה? מה זה משנה? כך שאתה נכון, שאתה בטוב ואתה בבית שלך. לגמרי, עיקר הלב. יעלי, תודה שבאת, אהובה. זהו, נגמר. נגמר לנו הזמן. לא, תכף אנחנו נדבר. אני רוצה את החוד. אנחנו ניפגש בתוכנית הבאה. תודה רבה שצפיתם בנו, שיהיה לכם לילה טוב.